לא יהיה מוגזם לומר שהכביש הזה הוא סמל. סמל השגרה של רבים מאיתנו. רעש, צפיפות, עומס ולחץ, אבל תודו שאתם גם קצת מתגעגעים לזה. כעת, בשגרת הקורונה, רוב הישראלים נשארים בבתים. אם בדרך כלל נעים על הכביש 850 אלף כלי רכב ביממה, כעת הוא מרווח הרבה יותר. לא רק בעלי החיים מנצלים את ההפוגה, גם בחברת נתיבי איילון. שם מאיצים את העבודות על פרויקט הנתיבים המהירים. הנתיבים האלו מיועדים לתחבורה ציבורית ולשאטלים חינמיים שיצאו מחניונים יהודיים. הם כוללים 110 קילומטרים מנתניה ועד לראשון לציון, ומטרתם להעלות את מהירות הנסיעה מ-20 ל-70 קמ"ש בעבור משתמשי התחבורה הציבורית. אתה זוכר את נתיבי איילון נראים ככה? במצב הזה לא. אני באמת חושב שהאיילון במובן הזה זה איזושהי תמונת ראי למצב שבעצם המדינה חובה. אמרתי שוב, עם 850 אלף כלי רכב נוסעים פה בשבוע, היום אנחנו מדברים על סדר גודל של 40%, שזה ירידה משמעותית, ובלילות הירידה עוד יותר משמעותית. אנחנו מנסים לנצל את הסיטואציה הזאת ובעצם להאיץ את העבודות שלנו על מנת שכאשר הציבור יחזור לרחובות, הוא כבר יקבל פרויקטים גמורים. הכביש הזה שינה לחלוטין את גוש דן. הוא נתן דחיפה לאזורי המסחר שנבנו לאורכו, אבל גם נהפך להיות הציר הפקוק ביותר במדינה. בשונה מהנעשה במדינות רבות בעולם המערבי, שם נלקח נתיב קיים לטובת התחבורה הציבורית, כאן החליטו להוסיף נתיב, ממש מעל נחל איילון, בעבודה הנדסית מורכבת. את היסודות האלו קודחים לעומק של 20 מטרים בנחל איילון, ועליהם יוקם נתיב נוסף שיקרה חלק מהנחל. אנחנו למעשה מוסיפים נתיב צף מעל נחל איילון. בשביל הקמת הנתיב אנחנו צריכים לקדוח 150 כלונסאות, זה מה שאנחנו רואים פה למטה. אנחנו מנצלים את חלון ההזדמנויות שכמות כלי הרכב פחתה בצורה משמעותית, ואנחנו עובדים 6 ימים בשבוע, 24 שעות. אנחנו למעשה מאיצים את העבודה שאנחנו היינו אמורים לקיים במשך חצי שנה לתקופה של סדר גודל של חודש וחצי בלבד. נחזור עכשיו אחורה בזמן. כמה שעות לפני כן הצטרפנו לצוות שעבד בלילה. צובעים פה את הכביש בעצם בכתום ומסיטים את כל התנועה לצד שמאל. המשטרה בעצם מאפשרת לנו לסגור 3 נתיבים במהלך היום באיילון. אז כל התקופה האחרונה עם כל הבלגן והכל אנחנו עובדים 24/6. בעצם חוץ משישי שבת אנחנו עובדים יום ולילה. כאמור, עכשיו כשהתנועה בנתיבי איילון ירדה, העבודות נמשכות כל העת, והנה בבוקר פגשנו שוב את דור. הספקתי לישון כמה שעות בלילה. בת זוגתי עובדת סוציאלית, אז היא עכשיו ירדה בעצם 90% משרה, עובדת הרבה מהבית. אני יוצא יחסית הרבה לעבודה, גם ביום, גם מדי פעם בלילות. אז לי בפן האישי זה טוב, אני מעדיף לצאת החוצה ולעבוד מאשר להיות סגור בבית. זוגתי טיפה פחות אוהבת את הרעיון, אבל האמת איפשהו באמצע, אז אנחנו סבבה. בינתיים, עם העבודה המואצת עכשיו, מנכ"ל נתיבי איילון משוכנע שהנתיבים המהירים ייפתחו לציבור עוד קודם לתכנון המקורי. אבל יחלפו עוד שנים עד שנוכל להיכנס לגוש דן ביעילות ובמהירות. עד אז, את הפקקים האלו אפילו הקורונה לא תוכל לנצח.